עצות מהחיים עם הרב חיים ולדר. כל ברמה בשביל הנשמה. הסיפור שלי משתרע על פני קרוב ל10 שנים. למדתי באחד הסמינרים הטובים והידועים בארץ. נחשבתי למקובלת מאוד מבחינה חברתית, למצטיינת בלימודים. הייתי חברמנית, אחת שיש לה דעה ברורה בכל עניין. מזמינים אותה לכל מקום, מסמר הערב, כל התיאורים מהסוג הזה. התרגלתי לחיות מאושרת מחיי, מלימודיי, מחברותיי וממצבי. בכיתתי למדה בת שהייתי מגדירה אותה מעניינת. היא באה ממשפחת מצוקה שסבלה מבעיות רבות, אך הדבר כמעט לא ניכר עליה. הייתה מקורית ומבריקה, היו לה דעות משונות, שאומנם לא התקבלו על דעת הרוב המכריע, אך היה מאוד מעניין לשמוע אותן. יום אחד היא הפתיעה עם הצהרה משונה, עוד יותר מכפי שהיינו רגילות. היום אני מגדת עתידות, אמרה. אילו הייתה בת אחרת אומר דבר כזה, היינו כולנו צוחקות, נדות בראשינו וממשיכות הלאה. בעצם זה מה שעשינו גם עכשיו, אבל היא זו שהמשיכה הלאה. היא לקחה שולחן, פרסה עליו מפה ואמרה, כל מי שרוצה תשב לצידי ואני אספר לה מה צופן לעתיד. לא ברור מדוע, אך מהר מאוד הסתרך תור ארוך לצד השולחן. היא התייחסה לתפקיד ברצינות, כיסתה עצמה במטפחת בטבעיות גמורה. הושיבה בת אחר בת מולה. התבוננה בה זמן רמה, ולאחר מכן החלה לומר את דבריה. אם בתחילה נראה דבר מוזר, מהר מאוד הוא הפך להיות מרתק ומצחיק. לאחת העניקה בעל השיר, לשנייה תפקיד של מנהלת חברה גדולה, לשלישית מגורים בחו"ל, לרביעית תואר בפסיכולוגיה. הכל נעשה בשילוב של רצינות עם הומור, ובעיקר היה שם שבירת השגרה. בין לבין היא פלטה משפטים בעלי משמעות רבה. לחרצות הכיתה היא אמרה למשל, את תהיי עקרת בית, כביכול זו כללה, ודברים חמורים יותר כמו הנישואים שלך לא יחזיקו מעמד, או עלול לקרות לך אסון בגיל 30. אנחנו מסביב צחקנו מהבדיחה ולא שמנו לב לפנים של הבנות שאליהם התייחסה אמירה. ואז הגיע תורי. היא הסתכלה בי ואמרה, לך יקרה מה שקרה כאן היא נקבה בשם של בחורה שלמדה איתנו בכל שנות בית הספר היסודי, ולאחר מכן בסמינר, ונחשבה תמיד לגאונית הכיתה. כשנתיים לפני כן היא החלה להתנהג באורח מוזר. מצבה הלך והחריף עד שהתמוטטה נפשית והפסיקה ללמוד בסמינר. אושפזה בבתי חולים לחולי נפש. מפעם לפעם ראינו אותה הולכת ברחובות, מדברת על עצמה ועושה תנועות מוזרות. בקיצור, פחד. וכעת אמרה לי מגדת העתידות שאני אהיה כמותה, כמו הבת ההיא. תגובתי הראשונית הייתה צחוק גדול, שהתערבב בצחוקם של הבנות האחרות. הללו ראו באמירתה סוג של בדיחה טובה, כאילו ראו היה ללעוג על חשבונה של בחורה מסכנה שדעתה נטרפה עליה. גם אני צחקתי, ואמרתי, גדולה, את גדולה. מיד התייצבה מולה הבאה בתור. אני התחמקתי מהמקום לפינה חשוכה שבה יכולתי להיות עם עצמי. אני זוכרת היטב את הסיטואציה הזאת, משום שהיא הייתה התחלה של תהליך ששינה את חיי לחלוטין. הלכתי הביתה בתחושה מוזרה. חששתי שאולי אני הולכת מוזר. שמעתי מהן צעקות בתוך המוח, ומרוב פחד התחלתי לשנן את מספר הזהות שלי כדי לוודא שלא שכחתי אותו ושלא השתגעתי. הגעתי הביתה, לא דיברתי עם איש, פניתי למיטה ואז החל לסיוט שמלווה אותי עד היום הזה. לא הצלחתי להירדם, התהפכתי על משכבי בפחד היום ונורא שהתעורר משוגעת. אינני יודעת מה נכנס בי, אבל האמירה הזאת העירה כל מיני מחשבות אפלות באישיותי, שפשוט החלו להשתלט עליי.
ימים אחדים לא הלכתי לסמינר בטענה שאינני מרגישה טוב. זה היה עדין לעומת מה שבאמת הרגשתי. היו לי פחדים וחרדות שקשה לתאר. לאחר מכן חזרתי לסמינר כבחורה אחרת לגמרי. כל הזמן אמרתי לעצמי שאני חייבת לשמור על שפיותי, שאם לא כן, האבד אותה. קשה להסביר את התחושה הזו, כאילו הראש שלך מתפוצץ ממחשבות שאינך יכולה להפסיקן. היום אני יודעת שקוראים לזה כפייתיות מחשבתית. בתחילה לא חשו חברותיי בדבר, אך עד מהרה קלטו שמשהו התרחש אצלי. הם לא קישרו את זה למגדת העתידות. יום אחד ניגשה אליי חברתי הטובה ביותר ואמרה לי, תשמעי, אני רואה שמשהו לא טוב עובר עלייך. את מוכרחה לספר לי. בתחילה ניסיתי להתחמק ולומר לה שאני יודעת על מה היא מדברת, אך היא לא הרפתה. לפתע לא יכולתי עוד לעצור בעצמי, ברצתי בבכי ואמרתי לה שמאז הסיפור של מגדת העתידות אני פשוט בן אדם אחר. סיפרתי לה שאני ממש נלחמת על שפיותי, שאני נרדמת כבר שבועיים ושכולי מלאה פחדים וחרדות. חברתי נראתה מבוהלת. שום דבר לא הכין אותה לסיטואציה כזו. ניסתה להרגיע אותי ולומר שהכל שטויות, שעליי לזכור שאני נחשבת למעין מלכת הכיתה, לבחורה דעתנית שהכל מתחשבים בדעתה. דווקא את, בעלת דעה נחרצת בכל עניין, את פוחדת שתשתגעי? הזכרתי לה שאותה בת שעזבה אותנו הייתה גאון הכיתה. חברתי ענתה, מה הקשר בין גאונות לבין חוכמה ודעה? גאונות וכישרון וחוכמת חיים קשורה גם בנפש. היא באמת חיזקה אותי, אך אני כמעט הדבקתי אותה בפחדים שלי, עד שהיא הבינה שהיא לא יכולה לעזור לי בכוחות עצמה. התחילה לשכנע אותי ללכת ליועצת כלשהי, אך אני לא הסכמתי בשום פנים ואופן. הסברתי לעצמי שאם אלך ליועצת זאת תהיה הכרה בכך שמשהו בי לא בסדר. עברו שבועיים נוספים עד שנכנעתי. הבנתי שאם לא אלך לייעוץ, אני באמת אשתגע. כאן החל תהליך שכלל טיפול נפשי ארוך אצל פסיכולוגית. היו רגעים שבהם המליצה לי הפסיכולוגית לפנות לפסיכיאטר לטיפול תרופתי, אך לכך סירבתי. הסברתי שמגיע לפסיכיאטריה תהיה לי תחושה שמגדת העתידות צדקה לחלוטין, משום שאז אהיה בדיוק כמו אותה בת שהשתגעה, שהרי גם אני צריכה תרופות, ובכך כביכול התגשמו דבריה של מגדת העתידות. הפסיכולוגית חלקה עליי. היא אמרה שמי שאיננה לוקחת כדורים זה לא עושה אותה שאינה זקוקה לקחת כדורים, אלא לאחת שזקוקה ולא לוקחת. היא גם אמרה לי שאין בין כדורים לבין שיגעון, אבל היא הבינה אותי ונתנה לי כוחות להיאבק על שפיותי ללא תרופות. התחלתי לשמוע שידוכים. חשוב לציין שביני חברותיי עדיין נחשבתי לאותה בת שהייתי, חרוצה, נבונה, בעלת דעה ואפילו חברמנית. בסייעתא דשמיא יוצא לי בחור מצוין, ולאחר כמה פגישות התארסנו. תקופת האירוסין הייתה קשה ביותר מפני שהפחד מאובדן השפיות התגבר והלך, אולי משום שהיה לי באמת מה להפסיד. היו גם סיטואציה שממש שיתקו אותי, כמו דיון בשולחן שבת כשהתארחתי אצל משפחת החתן על תופעה של כפייתיות אצל בחורים. אל תשאלו אותי מדוע הם דיברו על זה. לי זה היה נראה שכולם מנסים לרמז לי משהו. חתנתי בשלום. אדלג על השנים שעברו, אני כבר אם ל3 ילדים, בניתי בית טוב ומקסים. אני עובדת במשרה מלאה, ועדיין נאבקת על שפיותי מדי יום, מדי שעה. מעולם לא השתגעתי, מעולם לא נכנסתי למצב פסיכיאטרי. התפקוד שלי הוא 100% ואולי קצת יותר, אבל המאבק הפנימי איננו קל, לפעמים אפילו קשה מנשוא. אני צריכה להתמודד עם החיים הרגילים ולכך להוסיף את המאבק הפרטי שלי, מאבק באויב נורא שתורד את מוחי, שאני מנצחת אותו מדי יום, אם ארצה שמנצח תמיד. מילים, מילים, מילים. כל היום אנחנו מדברים, ושוכחים שהדיבור שלנו הוא כמו סכין, שבה אנחנו יכולים לפצוע ואפילו להרוג. מי שחושב שמילים הם משהו שנמוג ואיננו טועה מאוד ועלול להרוס בחייו בני אדם רבים.
דיבור כמו מאכלת אש שנצרבת בנפש לעולם. וכבר אמרו חז"ל, המוות והחיים ביד הלשון. יהיו שיאמרו שמגדת העתידות לא גרמה את הבעיה שלי, אלא עוררה בעיה רדומה. אני לא בטוחה, אבל גם אם זה נכון, האם תפקידנו לעורר דברים אצל זולתנו שמוטב שיהיו רדומים כל חייהם? אני קוראת בלב שבור, במוח סדוק לכל העולם, אנא, אל תעירו ואל תעוררו, שמרו על פיכם ועל לשונכם, כי לשון היא כמו חרב בפיות, היכולה להרוג, לפצוע ולפגוע.